אני אכתוב... מכות, חתולים מסכנים. אני יודע מה אכתוב בתיאור של הסרטון. גנג של חתולים. רגע, גנג. חתול ארס מול חתול חנון. אתה מתקרב? למה אתה ממשיך צלם? לאן אתה מעלה את זה? אני מעלה את זה ליוטיוב. גם אני. אין לך ערוץ אבל. יש לי ערוץ. או גאד. מרחק. יש אני ארביץ לך. וזה מה שקורה שהוא רואה את ההורים של החתול השני. זה מה ש... רגע, יכול להיות שההורים של החתול עכשיו באים.